היי, אנחנו במהדורה נוספת של החברתית עם כמה נושאים שחשוב לנו לשים על סדר היום. לפני הבחירות, ראש הממשלה נתניהו יצא בהצהרות על סיפוח בקעת הירדן, ובימים האחרונים הגישה יושבת ראש הימין החדש שקד הצעת חוק הכוללת גם את סיפוח הבקעה. הפעולות האלה נותנות לגיטימציה להתאמרות הצבא והמתנחלים ברועים ובחקלאים הפלסטינים החיים בבקעה. אבל רחוק מהעין הציבורית והתקשורתית, פעילי זכויות אדם נחושים מלווים את הרועים במטרה לצמצם את הסבל שלהם ולהעניק להם מעט ביטחון. מה שקורה עכשיו זה שהסוסים מגיעים ומנסים להפחיד את הצון של את המרעה של הפלסטינים וממש דוהרים לתוך הצון. אל תקרבו. אל תקרבו. אני מבקש מכם להתרחק, אבל לפחות לא להתקרב לצון. בג'יב אל-גנם, בג'יב אל-כלב, בג'יב אל-חיל מثل ما شفت. כל יום مشاكل. כל יום مشاكل. اذا في من تبعين التعايش يعني ببقى شوي هادي. بس اذا فيش مشاكل مشاكل كثير كثير تروح عند البيت بلف بكات الاردن كيلات رؤيا صون של רשא שמונה 80 אנשים נאלצת להתمدד עם הנוכחות המאיימת של המתנחלים מהמאחז הסמוך מלכי השלום פעמים רבות היחידים שעומדים לצידם הם פעילות ופעילי זכויות האדם שמגיעים לבקה כדי ללוות אותם בזמן המראה انت فتت المباظه ما بدون كيفخ مما شو عمرين علينا אנחנו מורידים את מפלס האלימות, אנחנו לא מרימים אותו, גם עם זה שהחיילים מתנהגים קצת יותר באנושיות אל הפלסטינים, וגם המתנחלים פחות אלימים, כי הם יודעים שמתעדים אותם, יותר קשה לגרש אותנו ולהפר את החוק איתנו, למרות שעושים את זה, מאשר הפלסטינים. כתוב בפרקי אבות, במקום שאין אנשים משתדל להיות איש, במקום שאנשים כאן חסרי ישע, מישהו צריך לעמוד איתם. איזו מסירות. אם גם אתם רוצים לסייע לפלסטינים במסיק זיתים, או ללוות רועים בבקעה, יחד עם ישראלים נוספים, כתבו לנו ונשמח לקשר אתכם לרכזי הפעילות. ההשלכות של הכיבוש המתמשך על האוכלוסייה הפלסטינית נחשפות לעין הציבורית בדרך כלל באירועים דרמטיים כמו מוות או הריסות בתים. אירועים אחרים שלהם השלכות מהותיות על חיי היומיום לא מקבלים כמעט במה. במסגרת הפרויקט המיוחד שלנו כאן בחברתית, שיחות מהעולם הערבי, שוחחנו עם חמד ארומה, סייף פלסטיני מיריחו, שהקריירה הספורטיבית שלו נקטעה בגלל מעצר שווא. מרחבה. מרחבה. אלא. فلما بلشت بلعبه المبارزه كانت هي عباره عندي يعني بس لعبه افرغ فيها طاقه وانا حبيتها كثير. بس شوي شوي اكتشفت انه انا موهوب فيها كثير ومع البطولات اللي كانت تصير بلشت اخذ بطوله فلسطين فاخذت بطوله فلسطين اكثر من مره ايما انت كخه يقول لسبر ما بديوك غرام ما راشه بعصم شينا لها هذا الكارير شهر اغسطس 2008 كنت طالع مع المجموعه الرياضيه هاي على المانيا وللاسف الجيش الاسرائيلي اعتقلني من الجسر ومن هون بلشت القصة الصعبة اللي قعدت على إثرها شهرين بالسجن كانت تجربة كتير صعبة يعني كتير كتير صعبة فيها أحداث كتير صعبة فيها تعذيب فيها ضغط نفسي فيها تهمة بعد شهرين طلبوني كمان مرة للمحكمة هي كانت المرة السابعة أكالي إنه هذا خطأ إنه كان في غلطة لأنه اللي عمل هاي الحادثة انمسك هو من الخليل كان איזה מקום הגעת בעצם אחרי הפציעה ואחרי הוויתור על הקריירה? בעדה כתיר רכזת על אינו לזם אעתי היי אלפורסה לחדה תני. מצבו הבריאותי והנפשי של חמדה לאחר שחרורו ממעצר השב לא אפשרו לו לחזור לשגרת האימונים והתחרויות, ומאז הוא מאמן בסייף קבוצות נוער ברחבי העולם. השנה הסתיים מחזור נוסף של פרויקט עיתונות שלום, בו נשות ואנשי מדיה ועיתונות לומדים על תפקידה של התקשורת בעיצוב המציאות שלנו בהקשר של הסכסוך. נמצאת איתי ורד אייל סלדינגר, יועצת סביבה ומרכזת תחום התקשורת של תנועת נשים עושות שלום. ורד, אין ספק שהתקשורת מזינה את הסכסוך. את חושבת שיש לה גם תפקיד בעיצוב חזון אופטימי לאזור שלנו? אני חושבת שקודם כל כן. אני לא יודעת אם התקשורת יש לה כוונת זדון להזין את הסכסוך, אבל אין ספק שזה מה
בעצם קורה, כשאנחנו נחשפים הרבה יותר לתכנים שהם קשורים באימות, בקונפליקט, את רוצים לראות דם, מה שנקרא, ואירועים קשים, ובהחלט מזין את אצלנו הצופים, את הצורך שלנו להזדהות עם הנרטיב שלנו, את הצד שלנו בכל דבר, בתור חברה בנשים עושות שלום, מרכזת התקשורת, אני רואה את הקושי לקדם תכנים שהם קצת שונים, שהם יותר מדברים על הבנה, על גישור, על דברים שהם תכנים שלומניים, אני הייתי קוראת להם. עם איזה חוויה את יצאת מהתוכנית, בעצם איזה ערך קיבלת? קיבלתי ערך כפול. נחשפנו גם יותר לעומק, לתכנים של הסכסוך, לנרטיבים השונים, היו לנו מפגשים מאוד עוצמתיים של שני הצדדים. אני בתור אחת שחשבתי שאני מכירה, גיליתי שאני יכולה להכיר הרבה הרבה יותר טוב לעומק, ואת הכאב ואת העוצמות שאנחנו לא נחשפים אליהם בדרך כלל. קיבלתי פה כלים מאוד משמעותיים בשביל להתחיל לעבוד בתחום, לעשות משהו בתחום הזה. התוכנית היא יוזמה משותפת של מדרשת אדם והטלוויזיה החברתית, ובמסגרת התוכנית אנחנו מלווים את המשתתפים בהפקת כתבה. ורד, אנחנו תכף נראה קטע מהכתבה שאת הכנת. נשמח אם תספרי לנו קצת איך היה לך להכין כתבת וידאו פעם ראשונה. אז קודם כל זה היה כיף. זה היה וגם מלמד, קיבלתי כאן את כל ההדרכה שהייתי צריכה, את כל התמיכה שהייתי צריכה, קיבלתי צלם שבא איתי, למדתי איך לעשות תחקיר, איך להכין שאלות, הכל מההתחלה, ממש הרגשתי שלקחתם אותי יד ביד. איזה יופי. על מה בחרת לעשות את הכתבה שלך? הנושא הוא על קבוצת נשים בגליל המערבי, ערביות ויהודיות, הן קוראות לעצמן קבוצת נעימה, נשים ערביות ויהודיות מקדמות השותפות. ומפגשות, מפגשות כל שבועיים, זה לא משהו אקראי, זה כל שבועיים, לכל מיני פעילויות ושיחות, חלק מזה יותר חברתי, חלק מזה יותר דגש על תכנים ולימודים, וממשיכות בזה כבר 4.5 שנים. נשמע מדהים. בואו נראה קטע מהכתבה. רציתי לשמוע גם איך הן מתמודדות עם המטענים וההתנסויות של כל אחת, עם הנרטיבים האישיים, עם הכאב, מה קורה אחרי אירועי אלימות. כל האירועים שעברו עלינו, אנחנו פשוט דיברנו עליהם. זה לא הזיק וזה להפך. זה יותר ויותר חיזק אותנו ונתן לנו להיות ביחד. תמיד דיברנו על הכאב של האנשים, גם של הנפגעים וגם של המפגעים. אנחנו לא רק שנשב ונדבר ולאכול וזה, אבל אנחנו גם צריכים לשים על הפצע שלנו, לרבות את הפצע. הפצע, שכל אחד יש בפנים משהו שיש לו פצע בפנים, והוא כאילו רק סותם את זה ככה, שאף אחד לא יראה את זה. אנחנו מאוד זהירות. לאן זה הולך? עד כמה אנחנו נכנסים לזה? לא נגענו בקונפליקט, בנרטיבים השונים עד הסוף. פעם דיברנו על עצי זית, זה היה בט"ו בשבט אחד. דיברנו בזוגות. שמעתי את הסיפור שאני מספרת לך עכשיו מהערבייה, שהיא אמרה, היא מדברת אליי על העצי זית, אבל העצי זית האלו היו שייכים לאנשים אחרים, והיא בכלל לא התייחסה לזה. היא אמרה לנו את זה אחר כך, כשהיא הרגישה יותר בטוחה, שידעה שאנחנו נוכל להכיל את זה. ורד, תודה רבה שהיית איתנו. בבקשה, ותודה לכם על ההזדמנות שקיבלתי פה. את הכתבה המלאה אפשר לראות באתר של הטלוויזיה החברתית. סטודנטים בתחום המדיה וגם מי שכבר עוסקים בתחום מוזמנים להגיש מועמדות למחזור הבא של התוכנית שיתחיל במרץ 2020. כל הפרטים באתרים של הטלוויזיה החברתית ומדרשת אדם. בפינה זו ניתן במה לאקטיביסטיות ואקטיביסטים אמיצים שבחרו להקדיש את מיטב האנרגיות והזמן כדי לנסות ולהביא לשינוי במציאות של כולנו. הפעם בחרנו להכיר את יעל שרר, אקטיביסטית, בימאית ויוצרת, שפעילה כבר שנים למען זכויות של נפגעות ונפגעי תקיפה מינית. מה מניע אותה? מה מחזק אותה? ומה גורם לה לקום בבוקר ולנהל מלחמה קשה וסיזיפית מול הבירוקרטיה ומוסדות השלטון? הנה התשובות.
אני יעל שרר, אני בת 37, אני פעילה חברתית ואני מנהלת את הלובי למלחמה באלימות מינית. עשיתי סרט יהודי על התהליך המשפטי שעברתי מול אבא שלי שפגע ממינית, טבעתי אזרחית, עשיתי סרט יהודי, ומשם בעצם התחלתי להתגלגל לעולם הזה של עזרה לנפגעות ונפגעים של אלימות מינית, וזה הפך למפלצת. תגידו לו, לדעתכם אני צריכה ריטלין? במה אני מאובחנת? קודם כל יש לי דיסלקציה ודיסקלקוליה קשה. אבל אני קוראת, קבלו. זה לא שאני פחות כועסת כי אני לא צועקת במגפונים. ויש שיגידו, גם במשרדי הממשלה, שאני טיפוס כועס מאוד. אני חושבת שהפעילים החברתיים שהם מעדיפים, זה הפעילים החברתיים שצועקים עכשיו בכיכר רבין והם לא שומעים אותם. אני בישיבות, אני ממש בפנים, אני אומרת דברים שמאוד מאוד לא נעים לשמוע, ביניהם שאני נפגעתי בעצמי, מאבא שלי, והייתי מאושפזת, כן, במחלקה סגורה. ואז נורא נורא קשה למשרדי הממשלה לאכול אותי. עבודה חברתית היא סיזיפית? כן. למה אני ממשיכה לקום בבוקר ולפעול? כי זה מתגמל. כל יום אני משיגה עוד משהו. ואיך זה קורה? אני מציקה, מנסים להרגיע אותי. זה נותן לי פרס. מעולה, אני קמה שוב בבוקר ומציקה. נותנים לי פרס. זה כאילו אמור להרגיע אותי, אבל לא. אני קמה בבוקר ואני מציקה להם שוב. והפרסים הולכים ונהיים יותר גדולים. לא נפרוס עוד מרכזי חירום. אז אנחנו נאשר לפרוס רק אחד. אז אנחנו נאפשר לפרוס שניים. אז אנחנו נתקצב את זה ביותר, אז אנחנו כן נכשיר רופאים, אז אנחנו נכשיר עוד רופאים. כל הזמן זה תן וכך. ולא יודעת, אני חייבת להגיד שאני יושבת לפעמים בפגישות ואומרת, אני רוצה ככה וככה, ואז עולה צחוק בשולחן. אבל לא צוחקים הרבה אחר כך. בשבועות האחרונים התקיים קמפיין עולמי לשחרורה של היבה אל-אבדי, פלסטינית אזרחית ירדן, שנעצרה באוגוסט עם כניסתה לישראל. למרות חקירה ממושכת, לא הוגש נגד כתב אישום, היא הוחזקה במעצר מנהלי קרוב לחודשיים. היבה שבתה רעב מעל חודש, וכך הצליחה להעלות מודעות בינלאומית למעצרה. אז, מה זה בעצם מעצר מנהלי? קליעה של אדם ללא משפט, כתב אישום או הרשעה. הצבא או שר הביטחון יכולים להורות על מעצר מנהלי. הטענה? איום על ביטחון המדינה. האם העציר יודע על מה בדיוק נעצר? לא. וגם עורך דינו לא. משך המעצר. האם העציר יודע מתי ישתחרר? לא. אולי בעוד חודש? אולי בעוד שנה? החקיקה הצבאית בשטחים הכבושים מאפשרת מעצר מנהלי לתקופה של עד 6 חודשים, וניתן להאריך אותה שוב ושוב ושוב ושוב, בעצם בלי הגבלה. כיום מדובר במאות עצירים מנהליים שחלקם יושבים בכלא זה מספר שנים. כן, בלי כתב אישום. שופט. רגע, אם אין הליך משפטי, אז מה עושה שם השופט? השופט בעצם מכשיר את המעצר כך שיראה כמו מעשה צודק. כל כך צודק שהמערכת אפילו מאפשרת לעציר המנהלי לערער על מעצרו בבית הדין הגבוה לצדק. אבל בג"ץ בדרך כלל לא מתערב בשיקולים של המערכת הצבאית, ולמעשה, במשך עשור, לא קיבל ולו עתירה אחת של עצורים מנהליים. כך שגם בג"ץ מהווה כאן אמצעי להכשרת מערכת הכיבוש המשומנת. אחד הכלים האפקטיביים להתנגדות עצירים ועצירות למעצר מנהלי הוא שביתת רעב. לחץ בינלאומי וחשש מהתקוממות פלסטינית כתוצאה ממוות של עציר תחת המשמורת של שירות בתי הסוהר, דוחקים בממשלה להגיע להסדר עם העציר המנהלי. בין סייני שובתי הרעב נמצא סאמר עיסאווי, שראש הממשלה נתניהו הגיע להסדר עם עורך דינו, ושוחרר מהכלא לאחר ששבת רעב 8 חודשים. ומה איתנו, האזרחים הישראלים? האם יש לנו חסינות מפני מעצר מנהלי? מכיוון שבישראל מוכרז מצב חירום מאז קום המדינה ועד היום, אפשר לעצור במעצר מנהלי גם אזרחים ישראלים בתוך שטחי ישראל. ראו, עוזרתם. לוס אוריה מיטלמן, יש לי צו מעצר מנהלי נגדך. אני? בואי. למה? עד כאן להפעם, להתראות במגזין הבא של החברתית.